אני אלון, קודם כל תודה לחכי על ההרצאה גם מעניינת וגם מועילה, שלי היא לא הרצאה מועילה, אבל אני מקווה שהיא תהיה קצת מעניינת. זהו. היה מעניין, לא הכרתי עברות חדשים. אז ציטוט שאני מאוד אוהב, הוא מספר עתיק משנות ה-60, שהוא ממש חשוב ומוצלח בעיניי, מפורסם, נקרא The Mythical Menmark. והטעות שהוא מתייחס אליה, מתייחס רוב מנהלי התוכנה עדיין נופלים בה. כן, בואו נזרוק עוד אנשים, אם העבודה הזאת לוקחת בן אדם חודש, נשים שתי אנשים ותיקח שבועיים, וכמובן שלוקח חודשיים. אז, the programmer, like the poet, works only slightly removed from pure thought stuff. He builds his custom in the air, from air, creating by exertion of the imagination. אז, זה ציטוט שאני מאוד אוהב על מה זה בעצם העניין הזה של תכנין. אבל זה, לא נכון, קצת חשבתי עליו. אם בעצם אנחנו בונים castles with a mind, אם בעצם מה שאנחנו עושים זה עבודת מחשבה, אז האם אפשר לעשות פליי לכלים מעולם המחשבה, או החשיבה על החשיבה, על עולם התכנון שלנו, איך אנחנו מבינים אותו. אז זה הרצאה על אפיסטמולוגיה ועל דיסקים וכל מיני דברים כאלה. אז אני אלון ניסר, אני עובד בזן סיטי היום ביחד עם ידידי יהודה דויטש פה. אני עובד אופן סורס, אני עובד לשחק עם הטכנולוגיה החדשה. בכללי אני ממש מפחד מתוכנה, זה דבר נורא. מה אנחנו עושים בזן סיטי? אנחנו עוזרים לעשות Data Driven Decision Making לשלטון מקומי, מכל הסוגים והגוונים. בארץ זה רוב העיריות המרכזיות, בארצות הברית זה עיריות, מחוזות, קאונטי, זה מחוזות שריף, מחוזות חינוך, מחלקת בריאות מדינתית של אחת, אנחנו מדברים על ערים, הערים הקטנות של 5,000, 10,000 תושבים, ועד לערים של 3-4 הגדולות בארצות הברית, כל מיני לוס אנג'לס, שיקגו, עם כאלה. בעצם אנחנו בעזרת למידת מכונה, אנחנו אוספים מידע, בעיקר סוג של מדיה מוניטורינג, אבל לא רק, יש לנו גם מידע אקטיבי עם סורווייז, ומנסים להבין מה התושבים רוצים מהעיר שלהם בשביל לעזור למקבלי החלטות, לייצר החלטות. זהו, אז מזמנים לבוא איתם, אנחנו איתך סוחרים בהמון המון תפקידים. אפיסטמולוגיה, המילה היוונית אפיסטם, knowledge, זה הענף של פילוסופיה שעוסק בידע. אפיסטמולוגים חוקרים את הידע, את המקור, את ההיקף של ידע. איך אפשר לאמת ידע, ה-rationality of belief וכאלה דברים, למשל שאלות כמו, מה זה ידע? איך אפשר לאמת אמונה? איך אנחנו יודעים שמשהו נכון? וזה עולם תוכן שלם. הוא עולם תוכן מעניין, ואני קצת מדי פעם נוגע בו, אני לא פילוסוף, אם יש מישהו שתמיד פילוסופיה, בטח אני עושה פה טעויות גסות, אבל בהשאלה תזרמו אותי. אז כיוון שזו הרצאה לאפיסטמולוגיה, אז באופן די ברור, אנחנו נדבר עכשיו על הדאטה לייק של זנצר. אז דאטה לייקים, כמו שאתם יודעים, זה בעצם glorified name לשמנו דיסק גדול unbounded ב-S3 או באזור storage account או משהו כזה, שהגודל שלו הוא אינסופי, שהסטורג' שלו יחסית זול, יחסית ל-SSD, ואנחנו זורקים אליו structured by structured data בשביל לעשות אליו big data analytics. עכשיו פתאום קיבלנו חשבון, ובחשבון היה דבר מפתיע, $9,000 ל... $6,000 לחודש על הדאטה לייק. ואז הסתכלנו בטבלאות, ופתאום ראינו, כן, יש פה ידידי, חבר מעבודה צייר על הגרף, את ההמחשה של מה אני, מה עשיתי שראיתי את הגודל של הטבלה. פתאום ראינו שהדבר הזה מטפס, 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 והוא הגיע ל-145 טראבייטים. עכשיו אנחנו לא ביג דאטה קומפני, לפחות אז לא ראינו מאיפה הגיעו 145 טראבייטים. נכנסתי לפאניק מוד, כי כרגע שרפתי $6,000 במשך איזה חצי שנה כל חודש. במחוז אנחנו סטארט-אפ,
והלכתי לחפש מה הבעיה. ואז נכנסתי לדאטה בריק, שזו הפלטפורמה שאנחנו משתמשים בה, כאילו לנהל את הספארק שלנו, והיא יושבת מעל, ובעצם דרכה אנחנו כותבים לתוך הדאטה לייק. הסתכלתי על הגודל של הטבלאות ב-UI שם, וזה לא מתאים למה שאני רואה. אפשר לראות פה, הנה הגודל של הטבלה, היא 98 ג'יגבייט. אבל פה כתוב 100, כמעט 140 טראבייט. יש פה בעיה, זה בעיה בעבוד סדר גודל, זה לא, זה לא איזה משהו קטן מינורי, כמובן היה פה כזה רגע של מה זה הדבר הזה. זהו. אז למה אני אמור להאמין כאן? לטבלה, ל-UI של הטבלה, והפרקציה של ספארק מעל הקונספט של הפרקטים ששמורים שם, שיש לי בסך הכל 100 ג'יגבייט של מידע, או לפורטל של השיעור שאומר לי, בואי, יש לך פספורת שקראתי 150 טראבייט, מה אתה עושה? אולי אפיסטמולוגיה יכולה להוריד לנו פה. אולי, נחזור לזה. אז בואו נדבר על search. בזמנו שרשנו באזור search, אבל מה שאני אחרי גם מדגים ל-Elastic search שעבדנו לה ואחר. אז בואו נתחיל מטרגדיה בסלק. אני רואה פתאום שהאזור search שלנו מלא, הוא אמור להיות, הוא פתאום בגודל 600 ג'יגה, אני רואה שהמקום הולך להיגמר, אז כמובן מה שאנחנו עושים זה להתחיל למחוק פריטים, אבל מה שקורה זה שהמחיקה של הפריטים, דווקא הסטורג' הולך וגדל, והמחיקה של הפריטים לא משפיעה לכלום, אמרנו אוקיי, בואו ננסה רגע להבין מה קורה, ניסינו להוריד עוד מידע, להוריד דאבל דאון עוד on removal, פנינו לאז'ור, אז'ור אמרו לנו, תכלס, ניסיתם למחוק דברים וזה לא עוזר? מעניין, תעשו למחוק עוד דברים. אמרנו, אוקיי, בואו ננסה למחוק עוד דברים. אז מחקנו עוד דברים, וזה לא באמת עזר. בעצם מה שקרה זה שבסופו של דבר הגענו ל-full capacity תוך עוד כמה שעות, והסרצ' מת, היינו צריכים לשלם ערימות של כסף כדי להכפיל את הגודל שלו, והיה לנו גם איזה דאונטיים, ובסופו של דבר הגדלנו אותו. אבל למה שאני מוחק זה לא משפיע? בסוף אני מוריד דאטה, למה הדאטה הזה לא משנה? ואז יש שאלה קצת יותר חבר, האם יכול להיות באמת ש-observation, כן, של אותה מציאות, האם יכול להיות שתי תצפיות על אותה מציאות יכולות להיות truthful, יכולות להיות אמיתיות באותו זמן. וזה משאלה חדשה. אז בערך לפני 2500 שנה, פילוסוף יווני מפורסם בשם זנון, הציע ניסוי מחשבה. מעניין, על אכילס והצד. עכשיו אתם בטח מכירים אותו, אז אני אספר אותו בקצרה. הניסוי הזה הוא ככה, בוא נעשה מרוץ בין אכילס המהיר שביוונים לצו. כל פעם ניתן לצו קצת פור קטן. הצו מתחיל ללכת. אכילס סוגר חצי מהמרחק אל הצו בשנייה. כמובן שהצו מתקדם עוד טיפה. עוד דקה חולפת ואכילס סוגר עוד חצי מהמרחק שנותר לצו. שהוא חצי מהמרחק הקודם. והצו מתקדם עוד טיפה. עוד פעם. עכשיו שתי דקות, עכשיו וחצי דקה, אכילס סוגר חצי מהמרחק. והצו מתקדם, בטיפה. וכך הלאה והלאה, ולכאורה אומר זנון, איך זה יכול להיות? אכילס, לכאורה, לא יכול לתפוס את הצד, הצו כל פעם מגיע קצת קדימה.
החימס לא יכול להשיג את הצו. עכשיו, אנחנו יודעים שבמציאות החימס ישיג את הצו, אבל איך? כי אם אנחנו כל פעם מחלקים את המחלק בחצי, זה לא עובד. איך, איך, איך הדבר הזה בעצם קורה? עכשיו, יש הסבר מתמטי לבעיה הזאת, להסדרות מתכנסות, וכל עוד הם לא בהכינס מעצב, הם לא במירויות ספציפיות שלא מסתדרות איתו וכל מיני כאלה, אבל בעצם הנקודה המרכזית במשל הזה של זנון היא הדואליות של הזמן דרחב או של עולם מספרים, שאפשר לראות אותו פעם אחת כסדרה אינסופית, שאפשר לחלק אותה ליחידות קטנות קטנות ויותר, אבל הוא גם רצף. אז המציאות היא לא רק שונה ממה שאנחנו תופסים, אז בכלל תפיסה, גם של הטובה, אלא שגם ייצוגים שונים של דברים יכולים להיות אמיתיים באותו, ממש באותו זמן. עכשיו, אני לא אומר שאין אמת, אני חד משמעית חושב שיש דברים שהם אמת, ויש דברים שהם לא אמת. אני חושב שכל הייצוגים של המציאות הם truthful בהגדרה. אבל כן יכול להיות יותר מייצוג אחד שהוא truthful, ואני לא מדבר על הבדיקה של truth ב-JavaScript שהיא דבר נורא, אלא על ייצוגיות של אמת וכו'. אז בוא נחזור לדאטה לייק שלנו. בעצם, שני המדידות הן אמיתיות. מישהו רוצה רגע לנחש מה בעצם קרה פה? שני המדידות האלה הן אמיתיות. הטבלה, המידע שמכילה, שאני יכול לקרוא דרך דלטה לק, דרך באמצעות ספארק סיקול, הוא 98.9 ג'יגבייט. הבייטים שכתובים בטבלה, הם כמעט 140 טראבייט, אבל זה לא אותו דבר, כי באמצע יש אבסטרקציה, האבסטרקציה זאת דלטה טייבל. עכשיו דלטה טייבל היא איזה מימור של דלטה לייק, של דלטה לייק הוא תוסף של, של תוסף שיושב מהספארק, יש לו עוד מתחרה של פרודי שנותן לנו אפשרות לעשות קווירי עם ספארק, לא רק עם סיקוול, כי זה ספארק סיקוול, אבל גם עם לשמור גרנטיז ש... הם קצת דומים לאסיד. עכשיו גם אסיד זה שקר, אבל דגיד ספציפית דלטה לייק זה גם פחות אסיד מה שזה, אבל זה כן נותן למחוק דברים מטבלאות שאינן טבלאות לקבצים של ספאר, לקבצים של פרקטים, ולעשות מרג' אינטו וכל מיני פרקטים. עכשיו, העניין שבשביל לעשות את זה, התוסף הזה, דלטה לייק, מה שהוא עושה הוא שומר דלטה לוג פייל, שעוקבים אחרי שינויים, והם בעצם מייצרים גרסאות שונות של הטבלה שלנו נכון לאיזשהו רגע, כך שלמשל אני מתחילה איזשהו קריאה מהטבלה, ואז אני מתחיל מהפרקטים האלה, ואני מתחיל לכתוב במקביל אליה, הקריאה מקבלת סנפשוט מ-isolation, היא מקבלת כאילו היא תישאר עם הגרסה של הטבלה שהייתה מקודם, אבל בשביל לעשות את זה, הוא בעצם לא, הוא כמובן לא יכול לעדכן את הקבצים, אז הוא מייצר קובץ חדש. הוא מייצר איזשהו ערימה של רפרנסים. אם אתה בגרסה הזאת, אז תלך לכאן, אם אתה בגרסה הזאת, תלך לכאן, אם אתה בגרסה הזאת, תלך לשם. כלומר, בעצם על הדיסק יש ערימות של ערימות של ערימות של גרסאות של הטבלה שלנו. אגב, זה אחד הדברים המעניינים פה, שמה שקצת נטע אותי פה זה כמה ספארק סיקוול דומה לסיקוול, למרות שבעצם זה סתם זה לא סיקוול, זה רק השפה שהוא משתמש בה סיקוול, למטה זה לגמרי לא סיקוול בשום צורה. אז בגדול הדברים האלה נוצרו כאילו כתוצאה מפקודות שהרצנו כמו אופטימייז, כתוצאה מכתיבות, והם חיכו לזה שאני אריץ וקום, כדי לנקות אותם, כי זה לא קורה מעצמו, שוב, להבדיל מפוסטגרס. אבל מעולם לא כתבנו את הוואקום הזה, אבל כן, הטבלה גדלה וגדלה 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 והגיעה, ואם יש לנו פה שתי ייצוגים שונים במציאות. זהו, אז שניהם בייטים אבל בצורה אחרת.
מה קראנו בעצם בסרצ'? עכשיו, אחרי יומיים התקשר אלינו איזה מישהו כזה קצת יותר בכיר שם, ואז הוא הסביר לי משהו שבעצם לא טרחתי להבין. אלסטיק סרצ' שוב, נראה כמו דאטאבייס, סיקולי, שזה שוב, זה חלק מה שהתארתי פה במטל מודל שלי, ואני מדבר על זה עוד רגע, אבל הוא עובד בעצם אחרת לגמרי, יש לו, האינדקסים שלו הם אינדקסים, הם בעצם רשימות מילים. וזה לא משנה אם רפרנסים ואיזה פריטים הם מופיעות. עכשיו, כלומר שגודל האינדקס בהרבה מידות הוא גם פונקציה של מספר הפריטים הייחודיים בקורפוס. אבל כך שהוספה של עוד מסמכים שמכילה פריטים שכבר הם אינדקס בקורפוס, לא כל כך משנה את הסטורג', וגם הורדה שלהם לא כל כך משנה את הסטורג', כל עוד מה שאני מחקתי זה מסמכים נפוצים, זה לא שינה לאף אחד. זהו. בוא נדבר על מונגו. נזכר פה מקודם, אז אני מחריש מרקיצור קצת לתנף. אז אנחנו מריצים הוסטד מונגו בענן. הוא מנוהל ידי מישהו אחר, הוא עצב בדאטה סנטר שלנו, אז יש לו מיליסקנד נמוכים ללטנסי. הוא מהיר, הוא סקלבילי, עד שמספר הקריאות כתיבות עובר רף מסוים, ופתאום הוא נורא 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 איטי. ומתחת לאבסטרקציה הזאת, בסוף זה דיסקים. ו-SSD הוא מהיר, אבל הקלאוד פרוביידר שלנו, אג'ור, שאני מקווה שהוא הקלאוד פרוביידר שלכם, יש לו לימיט על פרוביז'ן ב-IOPS, והלימיט הזה, ואז הגענו בעצם ללימיט הזה, מתחת למונגו שלנו, וקיבלנו פרוטלינג מהקלאוד פרוביידר. עכשיו, צד כדי לבבל, זה הדרך שאתה שולט באז'ור ברמת ה-IOPS, קצת להבדיל מה-RDS, זה בהתאם לגודל הדיסק, כך שאתה יכול לעשות דיסקים ענקיים, ואז בעצם הם לא מנוצלים, ואז כל פעם מישהו רואה את זה ואומר, בוא נעשה אופטימיזציה, נקטין את הדיסקים, ואז שוב, חסר IOPS וכו'. בעצם שתי הדברים האלה, הדאטאבייס המאוד מתוחכם ומאוד מהיר, והרמת הדיסקים בפיצה פה שמשנה, שבסוף הם מכשירים פיזיים שצריכים לגעת בחומר, הם אותו דבר, אבל בשכבות שונות. אז מאחד אנחנו עובדים Castle of Our Minds, ומצד שני, הקאסל זה האלה, הטירות האלה הן טירות של אפר, ובשר ובייטים. אז הטכנולוגיה שאנחנו עובדים איתה הרבה פעמים מסתירה את הלכלוך שמתחת. בסופו של דבר החוקים של הפיזיקה עדיין חלים על ה-castles of our mind. ומתחתם יש את ה-messy reality, יש סיליקון, יש דיסקים מסתובבים לאיתם, כי דאטה לייקס הם לא ב-SSD, שמחפשים את הסקטורים, יש דאטה שצריך, שנשלח על noisy network בפרוטוקולים לא מאוד אמינים כמו TCP/IP, ושתי הדברים האלה הם ייצוגים שהם truthful, שהם אמיתיים, והם באיזשהו רמות שונות, וגם לא יהיה נכון לחשוב עליהם רק באמת ברמה אחת, אבל מה שקשה לנו הוא להחזיק את שני הייצוגים האלה בתוך הראש, אני לאחרונה, בהרצאה הקודמת שלי דיברתי קצת על working effectively with Spark, אני באחרונה, שהתחלתי לעבוד על דאטה פלטפורם שלנו, ולבנות אותה, אז נהייתי קצת יותר קרוב לדיסקים ול-lower level representation. אבל שתי הרפרזנטציות האלה הן רפרזנטציות בעצם נכונות. אז קצת wrapping up. ייצוגים שונים יכולים להתקיים בעצם ברמות שונות לפרקציות. זה בסדר. מה שקצת התארתי פה זה הקושי לקבל את זה שיש ייצוגים שונים ברמות שונות ואני צריך לחיות ביניהם. זה גם קשה, אנחנו כאילו מנסים לבנות mental model של המציאות, וזה מפריע לנו. יש לי שאלה. כאילו אי אפשר להגיד שפשוט הם דיברו על דבר אחר מה שאתם דיברתם, כלומר, הם התכוונו גודל של X, הם התכוונתם לגודל של Y, פשוט אתם חשבתם ש-X ו-Y שווים, והם לא שווים. זה... אפשר להגיד את זה, למרות ששניהם השתמשו במונח גודל, או גודל של הטבלה, או גודל של
זה ברור שהם התכוונו למשהו אחר מאשר אנחנו, אבל בסופו של דבר הדבר הזה הוא לא רק מה הם התכוונו, גם באיך אני חושב על הטכנולוגיה הזאת. אני פעם אחת אחשוב על הטכנולוגיה הזאת בתור high level abstraction, שאני יכול לכתוב ולקרוא מהן הכמויות גדולות של מידע, לעשות שאילתות שאחר כך לחלום עליהן ולמוד בו מרגע שעברנו גודל מסוים של מידע, ומאידך ומאידך בסוף למטה זה ערימות של קבצים, וצריך to reason about that, צריך לזכור את הדבר הזה. שוב, מרגע שעוברים סף מסוים, אני גם חושב שעד שאתם רואים רף מסוים זה לא באמת משנה, זה לא הדוגמה היחידה, שתי הדוגמאות שקפצו לי לראש על על הדבר הזה. אז אני רגע אשתף ונעשה את הרפינג. עוד לקח שלי מהפרשייה הזאת, נסו לבנות mental model לטכנולוגיה שאתם משתמשים בה. אני נפלתי באלסטיק כי לא הבנתי בעצם, כי היה לי דימוי של אינדקסים של פוסטגרס על אלסטיק שבעצם עובד אחרת לגמרי. נפלתי עם הדאטה לייק כי האבסטרקציה של סיקוול הייתה כל כך אטרקטיבית, כך ש... רק שבאופן קסום הוא יודע לי על כל כמויות הדיברות שאני יודע, כך שהתעלמתי ממה הוא צריך לעשות למטה. אל תפחדו להסתכל למטה. The truth is out there, בכל מקרה באיזשהו דרך שהיא eventually consistent, לאיזה גרסת eventually consistent שלה. ו-uncovering it might request to venture out of a comfort zone. זהו. יש פה גם הפניות להרצאה מאוד מומלצת על דיסקים וכאלה דברים, ועל הסבר הכי מעמיק שקראתי פעם על הפרדוקס של זנון, שעכשיו אני אשכרה, תכלס אולי גם מבין איך זה עובד. זהו, שאלות, התייחסויות, אמרתי קצר הפעם, והוא פחות טכני.